שלום אלכס, זה משה. רציתי להגיד לך שאני מתנצל. אני לא הייתי כל כך בסדר בכך שרשמתי אותך במועצת השבט, למרות ששיקרתי, כי אני שיקרתי, אני אשקר ואני אמשיך לשקר. לכל בן אדם יש זכות לשקר, ואני אחד מאותם אנשים שמשקר. וזה בסדר. לא, זה לא בסדר. גם כשרקדתי עם מרינה, בעצם שיקרתי, כי מה שרציתי לעשות זה להמשיך לרקוד איתה. אבל אני החלטתי שזה לא בסדר, ואני המשכתי בטריקים ובדילים שלי, כדי להמשיך להיות במשחק. זהו, זה מה שיש לי להגיד. שלום ותודה אלכס.